אף אחד פה לא יעצור לנו את הזמן, אז יאללה תן גז, לא אכפת לנו לאחור. אני שחר נעים מאוד, אני ראש את החילוץ והצלה. נכון, תהפה. כי עוד שנייה סופה שיבוא ייקח אותי מכאן. מתרגשת מה? מאוד, כן. אני שמחה מאוד שבחרו אותי. רציתי להתגייס, בטוח. גם רציתי ישר ללוחמה. כי זה בדיוק הרגע להתגייס, זה המדינה שלי. מאוד מלחיץ. אבל אין לנו צהל אחר, אנחנו סומכים עליהם. מיה, השאיפה שלי זה בן אדם אחד שאני אציל. כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו כי הם עולם הזה. גם אני מדבר על טיול, עוד מלפני השרשרת חיות. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. כמובן אתה מפקד מחלקה אחת, אם אתה הולך להקשיב, שתיים, שלוש. אשר! הרוב הגדול כבר הגיע לכאן לניצנים, למחרת ארוחת ערב חגיגית. בסך הכל גייסנו היום 299 חיילות, יש לנו שתי פלוגות עם 100 חיילות. אין איזה שהם פערים של מקומות, כל המתחמים מוכנים, ערוכים, לכל חיילת יש את המיטה עם הציוד מוכן. כשדברו עם ההורים, זה יום ראשון, זה גיוס בצד המלחמה, מבינים את הרגישות וחשוב מאוד לראות שאנחנו נתנים את הדברים, בסדר? תודה רבה. חיכיתי לו חצי שנה. ברעיון שבניתי את איך אני רוצה שהפלוגה תראה, זה אמור להיות בזיקים, עם מי שמקבילים אליי, זה חברים מאוד טובים שאני מכירה, בסיס שאני מכירה, ומתרגלים פה לשינויים, מבינים איך עושים את זה, הדור לוחמים ימשיך, לא משנה באיזה בסיס ואיפה. וזה מקבל משמעות אחרת לגמרי, דווקא בגלל התקופה. זה מורגש שזה מחזור מיוחד, אבל אנחנו, לא יודע, מרגישים שצריך לעשות תיקון. המחזור הזה בהרבה מובנים, והוא מורגש ומיוחד, ואנחנו גם רואים את הרוח שמגיעים איתה, אנחנו מאוד מופתעים גם מזה. אנחנו תכף נדע להסביר ממה זה מגיע, אבל הרוח והרצון והמוטיבציה מפתיע אותנו משמעותית בגיוס הזה. אותי זה פגש דווקא במסיבה. חברים טובים שלי היו שם, אחד מהם נרצח, זה הפוך רק הרעיל אותי לבוא דווקא לדרום, דווקא איפה זה הכי מסוכן. זה הרבה יותר מרגיל, זה גם מכניס לי הרבה יותר מוטיבציה, אבל אני חושבת שפה אני הכי יכולה לתרום. אם הייתי מאוהבת בצהל, אז אני מאוהבת קצת יותר. יש לנו מפקדים מדהימים. נפלתי על אנשים, על בנות טורפות. אני חושב שהמחזור הזה הוא בעצם אולי התשובה הכי טובה למכה הכואבת מאוד שחטפנו. חטפנו מכה כואבת. מכינו את האבק, מרימים את הראש, ממשיכים קדים. זו התשובה. אני לא פוחדת. כאילו חשבתי שאני אפחד, אבל הלב שלי שקט, וזה טירוף, כאילו. זה מיוחד מאוד. אני רק יותר מורעלת.